שלום, אני הדסה, יזדי בנעוריי והרבה יותר שנים וייס. גדלתי בקיבוץ חקוק, חינוך משותף כילדת חוץ, משפחה מאמצת. שנים טובות שתרמו הרבה להמשך החיים שלי. סיימנו בית ספר תיכון בשנת 72, ובחורף 72, אמרתי קודם 92 נראה לי, במקום 72. חורף 72 התגייסנו לצבא, מתוך 4 בנות שסיימו י"ב בחקוק, שלושתנו, טל, אורית ואני, הגענו לבה"ד 12 לטירונות. מסתבר שהיה גיוס גדול של בנות קיבוצים באותו חודש, והיינו בסוג של חממה נעימה, עדיין בצבא. בסיום הטירונות, טל ואורית נשלחו לחטיבה 188, ואני נשלחתי לקורס כתבניות, עדיין במחנה צריפין. הכתבנות הייתה מקצוע מאוד נדרש בצבא. לימדו אותנו על מכונת כתיבה של מיטב הסופרים, ולמדנו להדפיס בשיטה עיוורת. כיסו את המקשים במדבקות, והיה לנו לוח גדול עם האותיות מול העיניים, ופשוט למדנו להדפיס בשיטה עיוורת משהו כמו חודש, חודש וחצי. בזה סיימתי את ההכשרה הצבאית שלי, ולהפתעתי נשלחתי לחטיבה 188. שאת מתגייסת לצבא, את יותר בת ירושלים או בת חקוק? בת חקוק. לגמרי בת חקוק, ולנסוע הביתה היה לנסוע לחקוק ולא לירושלים, כמו שהיה בשנים הראשונות. חקוק, אפשר להזכיר אחורה מהמקורות של חקוק, מקימי חקוק, איך שילבו אותך? מה הכרת משם? תראה, היה כמובן את סיפורו של ג'ימי המיתולוגי, עם הפסל של יחיאל שמי בכניסה לקיבוץ. של אבא שלו. כן, אבל בתור ילדים, ההיסטוריה המקומית לא ממש דיברה אלינו. הנוף המיוחד שיש בחוקוק, ואדי עמוד ודברים כאלה, אתם משתלבים בדבר הזה? לגמרי. נחל עמוד היה מחוז ילדותנו ומוסר פתקותינו. כאילו בכל הזדמנות, חורף או קיץ, ירדנו לוואדי, בילינו הרבה שעות בשיטוט או ברחצה, או בסתם לברוח לשם במקום לעשות נטלות אחרות. היינו מה שקוראים היום ילדי טבע. לי זה עשה המון טוב. היום אני יכולה רק להגיד שאנחנו מקיימים אחת לחודש, מפגש עם בני הכיתה שלנו ומצטרפים נוספים, ועושים את שביל ישראל בקטעים ובחברה נעימה. הגיוס שאמרת, גיוס כבנות קיבוצים בעיקרון? או... בעיקר בנות קיבוץ, כך שהמנטליות הייתה מאוד, מאוד נעימה ו... ומוכרת, למרות המשטר הצבאי, כביכול. ההווי היה... לי הוא זכור לטוב. הגעתי לחטיבה 188, שעדיין הייתה במחנה פילון. אני שוב קוטע אותך, את מגיעה עם עוד שתי חברות טובות, שזה לא כל כך, לא כל כך שגרתי. ומה מיוחד בהן? אני אומרת, אז סיימנו את החממה של הטירונות, וכשאני הגעתי ל-188, הסתבר שעוד בני כיתה שלי כבר הוצבו, עוד שתי בנות כיתה שלי הוצבו שם, וזה היה סוג של נופך ביתי, להגיע למקום שהכל בו זר. גם המיקום של מחנה פילון, בדרך לראש פינה, עוברים את הכניסה לחקוק. אז הכל היה פחות או יותר מוכר, ו... ונחמד, והאווירה הייתה מאוד טובה. הצבא לא נראה כמשהו מטיל אימה.
ההוואי באגף המבצעים היה נעים ונינוח. אני לא זוכרת מי היה המח"ט באותה תקופה. אני זוכרת שישבנו פעם במשרד והאווירה הייתה מאוד נעימה ונינוחה. הוא נכנס, כולם כמובן נעמדו והצדיעו, חוץ מהדסה החיילת הטריה שלא הבינה על מה המאומה. אני חשבתי שגמרתי להצדיע בצריפין והסתבר שהמח"ט נכנס וביקש ממני בצורה מאוד מעודנת להעניק לו את הכבוד שמגיע לו. אני זוכרת שבמרץ כנראה, ליל הסדר הצהלי התקיים במחנה פילון, ולצורך כך פינו הנגר של טנקים, כמובן שסידרו אותם בחוץ באיזה צורה מעוררת יראה, ואנחנו הבנות נבחרנו לשמש דיילות בהושבה לשולחנות של כל האח"מים שהגיעו לליל הסדר הצהלי, והיה גם בונוס שהוא בייביסיטר לילדי המוזמנים שמגורי הבנות הוכשרו לקבל את הילדים שלהם, ואנחנו החיילות עשינו תורנויות בשמירה על הטף. אחרי מספר חודשים, מפקדת חטיבה 188 הועתקה לרמת הגולן למחנה הלקה, שבעצם היה כנראה בסיס סורי נטוש ברמת הגולן, והכשירו את השטח בכניסה לחטיבה להקמת המשרדים. הציבו מספר פריקסטים בצורה של חטא עם רחבת מסדרים. מגורי הבנות והלשכה היו... רק סליחה, צריך להזכיר להיסטוריה מה זה פריקסט שאנשים ידעו. אוקיי. הפריקסטים היו בעצם מבנים יבילים שהביאו אותם על מסעיות, העמידו אותם בצורה מאוד צבאית, ולי זה נראה כאילו בביתה אפשר לפרוץ את הדלת, אבל לא, אני קטונתי מלקבוע מה ישמש למשרדים צבאיים עם חומר סודי וכדומה. ההוואי שנוצר בגלל המיקום של המשרדים היה מאוד נעים, הרבה התכנסויות, מערכת כריזה לא הייתה, פשוט היינו צורחות מהדלת של המשרד אחד לשני, ובערבים היינו רואים סרטים בעיקר במשרד של האגם או המודיעין שהיה סמוך אליו. יש לי זיכרון אחד מאוד חזק מהתקופה שלי באגם, שרגא איבלר היה קצין במשרד האגם, שרגא איבלר זכרו לברכה, בחור רציני מאוד בעבודה ומשעשע בזמן הפנאי. באחת השבתות שנשארנו בתורנות, נערכנו לקראת הקרנת סרט, הוא לקח את המטטה שהיה מונח בצד המשרד, קשר לו איזשהו כבל, טיפס על הארון הצבאי, ישב למעלה, ושלח את החכה שלו לדוג דגים. ואני זוכרת שזה נראה לי כל כך הזוי וכל כך מצחיק שקצין משתתה בצורה כזאת. זאת הייתה בערך מערכת היחסים והדיסטנס שהיה במפקדת 188. הקריירה שלי באגם לא הייתה ארוכה. המח"ט והסמח"ט התחלפו. יחד איתם הבנות, הפקידות של הלשכה עמדו להשתחרר, והפקידות שהגיעו לתפקיד הזה מהבקום לא נמצאו מתאימות, והיה מין מצעד של טירוניות שמגיעות ועוזבות את החטיבה, וכדי לערוך את החפיפה בימים האחרונים של הפקידות לשכה, החליטו להעביר אותי מהאגם למפקדת החטיבה, ואני לא זוכרת עם מי עברתי לתפקיד בלשכה. המח"ט היה אלוף משנה יצחק בן שוהם, זכרו לברכה. הסמח"ט היה סגן אלוף דוד ישראלי. האווירה הייתה מאוד נעימה. אני אישית הייתי קצת בלחץ מכל החומר שאני צריכה לקלוט,
אבל לא הרגשתי מאוימת, לא על ידי בן שוהם שהיה דמות אבהית וחייכנית, אבל סמכותית מאוד, וישראלי שהיה ממוצא מזרחי, אבהי, סחבקי, אבל ידע לעמוד על שלו בצורה מאוד חדה. הימים היו ימי טרום המלחמה, האווירה הייתה נעימה, הגדודים היו מפעם לפעם פוצחים באיזה יום קרב ברמת הגולן, האיום הסורי היה מובס כמובן. החיים היו צבעוניים ונעימים. לקראת ספטמבר צירפו אותי לשבוע נופש באקו עם חיילי וקציני גדוד 53, שהיו מאוד מקורבים לנו מבחינה חברתית, וממש גדוד 53 ישב על הגדר עם הלקה. ובתור חיילות צעירות, החיים החברתיים שלנו התבססו הרבה בין קציני וחיילי 53, כשלא היינו בתפקיד מחייב בחטיבה. הנופש נקטע בגלל הפלת המיגים הסורים, והאווירה התחילה לשנות את פניה. הרבה מקוננות, הרבה יציאות שנעצרו, הרבה דיבורים על האיום הסורי, והרבה מאוד אימונים של שני הגדודים של 188, אם זה בקווים ואם זה בימי קרב. עכשיו אני בטוחה שאם אני אכנס לאימות עם איזה היסטוריון, הרבה דברים שאני אומרת, לא ימצא להם סימוכין, אבל זה לפחות מה שאני זוכרת. הסמח"ט דוד ישראלי גר בדירה שכורה בקיבוץ גונן, אם אני לא טועה, וליצחק בן שוהם הביאו קרוון צבאי שהיה צמוד ללשכה שהייתה בעצם וילה של איזשהו קצין סורי, עם כניסה מבואה מאוד מכובדת ששם ישבו הפקידות, חדר ישיבות מאוד גדול, שירותים, אמבטיה, ששם היינו מקיימות את הישיבות הקטנות שלנו עם השיחות האינטימיות יותר שהיינו רוצות לעשות, וכמובן מטבחון שכלל קומקום חשמלי, קיריים, והכי חשוב, טוסטר לחיצים שבו היינו עושים טוסט גבינה צהובה, אבל בלי הלחם. זה היה התפריט המועדף. לדוד ישראלי הייתה צדנית שאיתו היה יוצא לסיורים בקו. בצדנית היו תמיד ירקות טריים, לפפון, בצל שלם כלוף, שהוא היה אוכל אותו כמו תפוח, ונהג מחט בשם שלום אהודה, שבעצם הייתה הדמות הכי ציורית, ססגונית ונעימה, שהפיחה רוח חיים במקום הזה שנדרשנו לשמור פאסון. באחד הימים שכחנו לשלוח את מעודה לאסוף את יצחק בן שוהם משדה התעופה במחניים, באחד מימי ראשון, וכמובן שהדרמה הייתה מאוד מאוד גדולה שהוא התקשר ושאל למה לא באו לאסוף אותו. מעודה בעדיבותו הסכים לקחת את האחריות עליו, אני לא יודעת מה הוא חטף, אבל הוא מאוד נגע לליבי שהוא לוקח את האחריות הזאת עליו ולא עלינו. למען הרקורד, שכחנו, זהבה, הדסה שכחה? הדסה או רותי, היינו שתי, אני ורותי שירתנו אז בלשכה. רותי אגב הגיע. שכחתם אחת. שכחנו שהוא מגיע בטיסה, ו... כן. נראה שהיו לנו דברים יותר חשובים. באחד הפעמים, זה, אני לא, כאילו, זה עבר מעלינו בגלל שמעודה לקח את האחריות, אבל פעם אחרת שהייתה איזושהי תקרית, ישראלי לא הצליח לצאת מאיתנו, לא הצליח לקבל את התשובה שהוא רצה מאיתנו, ואז הוא שאל, אתן מטומטמות או עושות את עצמכן? ואמרנו שיש שתי האופציות טובות, כאילו, אם זה מה שאתה חושב עלינו, אז... מה עוד אני זוכרת מהתקופה הזאת? סיפר לי קצין השלישות לאחרונה שפעם מעודה לקח אותו הביתה, הוא גר ברמת גן. קצין השלישות?
קצין השלישות, לא, קצין השלישות היה שמוליק, לא יודעת מה, לא זוכרת את שם המשפחה שלו, היינו קוראים לו שמוליק הקשלח, הקשלח, כי הוא היה לו, היה לו דיבור כזה. הסגן שלו היה מוישה קולט, שלימים התחתן עם אורית בת כיתה שלי, ששירתנו יחד ב-188. הוא לקח אותו טרמפ הביתה לרמת גן, וכל הדרך שר לו בלופ את רוזה רוזה רוזה, עד שמוישה לידע את המילים בעל פה, כמו שצריך. אבל כמו שאמרתי, הבחור היה חביב, ססגוני ולבבי מאוד. שמוליק הוא זה שאחר כך היה צריך לשקם את חטיבה 188 ולאסוף אותה. נכון, שמוליק, קצין השלישות, צוריך, קצין המודיעין שהיה. קצין אגם בני קצין כמובן. קצין, בני קצין נהרג במלחמה, אז באותם ימים לא היה קצין אגם. כמו שכולם יודעים, שרשרת הפיקוד הגבוהה די שותקה. אני חושבת שזאת הייתה אחת הסיבות שרצו להוציא את 188 ממצבת הצבא. עוד דבר שאני זוכרת לפני המלחמה, שבוע לפני המלחמה, הגיעו לחטיבה 188 שני כתבים של במחנה. רנן שור היה אחד מהם, את השם של השני אני לא זוכרת, ובמשך שבוע ימים ניסו ללקט איזשהו אקשן כדי לכתוב לעיתון. ביום שישי הם הרימו ידיים ורצו לעזוב את הבסיס, ובאותו יום אני קיבלתי הוראה להתחיל להחזיר חיילים הביתה. היה לנו קו אזרחי בלשכה, ואפשר היה להתקשר לכל החיילים. חלקם קיבלו את ההודעה, ההורים קיבלו את ההודעה לפני שהם הגיעו הביתה בכלל. ואז אמרתי להם, כדאי לכם להישאר לפחות את השישי שבת, כי נראה לי שמשהו עומד לקרות. במקביל, העלו את חטיבה 7 לרמת הגולן. הם נשארו שני הכתבים? הם נשארו. אני לא ראיתי אותם אחר כך, אין לי מושג איך הם עברו את הסוף שבוע הזה שבו פרצה המלחמה. האמת היא שמאוד הייתי עסוקה במנהלות בשבוע הזה, כיוון שחטיבה 7 עלתה לרמת הגולן, וכל הישיבות עם המפקדים והקצינים הבכירים התקיימו באלקה, בלשכת המחת, או בנפח, בלשכת האוגדה. האווירה הייתה מאוד מתוחה. יום כיפור בבוקר אני הייתי בתורנות. כבר ביום שישי לקחו את הקו, גייסו את הקו האזרחי ולא היה לנו יותר קו אזרחי, ונאלצתי כאחד האדם לפנות למצ"א חיפה, תשיגי לי, תתני לי. וביום שישי בערב... הייתה אז פקידת לשכה איתך? מי? רותי. רותי, כן. רותי הגיעה לחטיבה כמה שבועות לפני המלחמה, אני חושבת. בעקבות החבר שלה ששרת בגדוד 53, נמרוד כוכבי, שנפצע קשה ונפטר אחר כך כתוצאה מהפציעה. רותי הגיעה ללשכה באיזושהי פרוטקציה לשרת קרוב לחבר שלה. היא הספיקה להתפלח למוצב שהוא שהה בו באחד מסופי השבוע, שהיה איסור מוחלט על בנות להגיע למוצבים, אז אני לא אחשוף פה את הסודות שלה. אני רק אספר שאי אפשר היה למנוע משהו מרותי, לא באזרחות ולא בצבא, ואני תמיד מאוד הערכתי אותה על אומץ ליבה, כי אני חשבתי שאני אמיצה, אבל הסתבר שתמיד אפשר להיות יותר. גם את רותי נאלצתי להזעיק חזרה מהבית, ואני לא ממש זוכרת מתי היא הגיעה. בשבת בבוקר, עדיין הייתי לבד בלשכה, התבקשתי להכין כיבוד וארוחת בוקר לקראת הפגישה שתתקיים בלשכה. היה ברור שצום כבר לא יהיה לפחות בלשכת המחת. ולקראת הצהריים התברר שכולם מוזעקים לישיבה בנפח. אני נשארתי לבד במטבח של הלשכה. ובסביבות השעה 2 פילחו את השמיים שהגעת המטוסים,
שעברו מעל הלקה בטיסה מאוד נמוכה, והרעידו לנו את האוזניים ואת הנשמה. במקביל התחילה סירנה פרועה, וצעקות מכל עבר, רדו למקלט, רדו למקלט. מכיוון שהלשכה הייתה ממוקמת בראש הגבעה בהלקה, הירידה הייתה כמובן למקלט, דרך המגורי בנים בנות והמקלחות שגם היו מבנים קיימים, והמקלט היה בעצם מקלט צור ישן, בתחתית מתחת לאדמה, אבל התמקמה בו המרכזייה של החטיבה. כל רשת הקשר החטיבתית בעצם דיברה ופעלה מתוך המקלט הזה. כל הבנות של החטיבה שהיו אז, משהו כמו 8 או 10 בנות, רוכזו בתוך החדר הקטן הצפוף הזה, ביחד עם עוד כמה בעלי תפקידים או נהגים ששהו במחנה. בקיצור, כולנו ישבנו בתוך החדרון הצפוף הקטן הזה, כשרשת הקשר צורחת ברקע, לא נשמעת ברקע, צורחת. קצינים וחיילים שאת חלקם הכרנו בשמות, מופתעים מעוצמת ההתקפה. לנו היה ברור שזה לא עוד יום קרב, זה לא נשמע כמו יום קרב. הרשת לא פעלה לפי יום קרב. צעקות של הפתעה, של חוסר אונים, של נפגעים, לפעמים אפילו שמות, שימוש בשמות אישיים. משקורים שפה גלויה. כן. אנחנו, מהאימונים שלנו, הכרנו את הכינויים של המוצבים ושל הצמתים ושל הכבישים. הקשר היה כל כך ספונטני ולחוץ, שחלק נשמעו כינויים של אימונים וחלק נשמעו כינויים של מלחמה. זאת אומרת, הרשת הייתה מעורבת בין שימוש במפות של אימונים לבין מפות של מלחמה. זה גם לקח זמן כנראה עד שכל זה יתאפס. אחר כך הסתבר לי, או הדיבור היה, שלסורים היו את הכינויים של האימונים, והם ידעו בדיוק לאן מתבקשת להישלח העזרה, או התחמושת, או כל דבר. שמענו על הרבה נפגעים, האווירה הייתה נוראית, הבכי וצעקות ההיסטריה של הבנות היו, אין לתאר. זה באותו רגע היה הקטע הכי מחריד וכאוטי של חיי. לאט לאט איכשהו האווירה נרגעה, והגיע, אני לא יודעת, מי מבעלי התפקידים ואמר שמפנים את הבנות מרמת הגולן, יעשו את זה ברדת החשיכה. אז כבר היה איזשהו אור בקצה המנהרה. יחד עם זה, נקראנו להתנדב לגייס מילואים במחנה ירדן עוד באותו הערב. אני הייתי מוכנה להתנדב לכל משימה שיתנו לי, רק לצאת מהבור הזה. שמענו את המטוסים מעלינו, שמענו את האדמה רועדת, שמענו את הפגזים, והאווירה הייתה ממש ממש כמו של, לא יודעת, יום הדין. ברדת החשיכה הגיעו ג'יפים או קומנדקרים ואספו את הבנות לפילון, את מי שהתנדבה למחנה ירדן, ואת הלילה הראשון של המלחמה עברתי בגיוס מילואימניקים שהגיעו באוטובוסים, במצב רוח של, לא יודעת, לוחמים שססים אלי קרב, אם אפשר להגיד ככה. האופק בער, אני ידעתי את מה שהם לא יודעים, והיה הבדל מאוד עצום בין איך שאני הרגשתי לבין איך שהם מגיעים. עם כל מיני התבדחויות, אם קורה לי משהו, תודיעי לאשתי, נורא תשמח, ועוד כל מיני דברים כאלה, כי בטופס שממלאים בגיוס מילואים, אחד הסעיפים הוא למי להודיע במקרה ש. אני לא זוכרת את כל התשובות, אבל אף אחד מהם לא ענה ברצינות. אני לא זוכרת תשובה רצינית אחת. בבוקר,
אחד האוטובוסים שהביא חיילי מילואים, העמיס את כל הבנות שהיו במחנה ירדן, ותחת שריקות פגזים ירדנו למחנה פילון. הגענו למאומה במחנה פילון. אף אחד לא חיכה לנו שם. חיילות מכל רחבי רמת הגולן רוכזו באיזשהו שטח של מגורי הבנות, בלי תנאים בסיסיים. הלחץ היה גדול, איך אני אגיד, חוסר העניין בנו היה מוחלט. מה זה בלי תנאים בסיסיים? תפרטים את יכולת. מגורי בנות, נניח איזה שלושה מבנים עם כמה מיטות, ומשהו כמו עשרות בנות שלא יודעות איפה חדר אוכל, אם יש בכלל אוכל, איפה השירותים, נגמר נייר הטואלט, איפה אפשר להכין קפה, נגמר הקפה, כאילו, מין מצב חירום כזה של זה מה שיש כרגע, תסתדרו. אין עם מי לדבר, אין את מי לשאול, כלום. גם הקצינות שהיו, גם בפילון וגם מרחבי רמת הגולן, לא ידעו בעצם מה, למה נועדנו. מכיוון שאני, אורית וטל, היינו שלושתנו מקיבוץ חקוק, ידענו שיהיה לנו הרבה יותר נעים לנסוע הביתה מאשר להיות בבסיס, ופשוט קמנו ועצרנו טרמפים לחקוק. פיזרנו את הידיעה של אל תדאגו, נחזור מחר עם כל מה שצריך, נייר טואלט, קפה, סיגריות, ויצאנו לדרך. הגענו לחקוק בשעות הצהריים. יום ראשון. די מנותקות ממה שבעצם קורה ברמה, כי כשישבנו במקלט, שמענו את רשת הקשר, ברגע שירדנו למחנה ירדן ולפילון, בעצם לא ידענו מה קורה, חוץ מהפרסומים ברדיו, הפרסומים הרשמיים, שצהל הודף את הסורים וצהל מחזיק מעמד ברמה, וידענו גם כמה זה לא מדויק. כמה זה לא נכון מה שקורה ברמת הגולן ומה שמנסים לשדר לעם. אבל אף אחד לא שאל אותנו, ומסתבר שבחקוק הייתה טלוויזיה בחדר של ההורים של אורית, והם הוציאו אותה לדשא, ועם כל מיני אנטנות מסתבר הצליחו לקלוט את הרשת החטיבתית של... אורית באותו זמן הייתה הפקידה של מי? אורית הייתה הפקידה בשלישות, אני חושבת, אם אני זוכרת נכון. והרבה חבר'ה מהקיבוץ התקהלו ובאו לשמוע את רשת הקשר, והייתה אווירה... חייבים לחדד, אבא של אורית קלט בטלוויזיה שחור לבן, את רשת הקשר המבצעית של חתימה 188, כן. וישבו באיזן? לא ישבו, זו הייתה מין מהומה רבתי על הדשא, זה מה שאני זוכרת. כל אחד צעק משהו, אמר משהו, היה ברור להם שאם נלחמים אז גם מנצחים, מה שאנחנו ידענו שזה לא מה שקורה. ואני זוכרת שאורית אחר כך אמרה לי שהיא הרגישה כמו חורבן בית שלישי. אני הרגשתי ששמעתי מספיק ואני לא... אני לא רוצה לשמוע יותר, לא זוכרת מה, לאן הלכתי או מה עשיתי, אבל היה לי ברור שזה בשום מקרה לא מה ששומעים. לא ברשת הקשר החטיבתית ולא ברדיו, אלא שבכל מקרה, אם מחברים את הכל ביחד, זה הרבה יותר חמור. אני לא זוכרת מתי חזרנו לפילון. כנראה שלמחרת, בן כיתה שלי שהיה ב... שנת שירות, שנה שלישית, ועדיין לא התגייס לצבא, לקח אותנו עם כל הציוד שהבאנו לפילון, כמו שאמרתי, נייר טואלט, תחבושות, קפה, סיגריות. רגע, שאת אומרת תחבושות, נייר טואלט וכן הלאה, זה לא רק לכן עצמכן, אלא... לכל מי שהיה שם. לכל הבנות שהיו שם ועדיין לא ידעו מה עליהן לעשות. זאת אומרת, הפינוי היה כזה שאתן יושבות כאן ולא מעבר לזה. והתחילו להגיע חיילים מרמת הגולן שבעצם היו בתפקידי מטה, כמו סמלי המבצעים, שהתפקיד שלהם בעצם היה לפנות פצועים והרוגים מרמת הגולן. לבתי חולים או לנקודות איסוף או לתאגד, אני לא יודעת, אני רק זוכרת בחטף פגישה איתם שהם אמרו,
זה התפקיד. אפילו אני לא הצלחתי להבין אם הם לקחו על עצמם או קיבלו, וזה מה שאנחנו עושים. זה מה שאנחנו עושים. אחר כך הסתבר שהם גם עלו על טנקים, כי הם היו אנשי טנקים לשעבר, מכל מיני סיבות, אולי אפילו פרופיל, הם עשו תפקידים משרדיים. הם הצטוותו לטנקים, הטנקים שנפגעו הורדו לעורף, טופלו, ועם מי שאפשר היה, היו מקימים צוותי טנקים ומספחים אותם ללקוחות, או פשוט שולחים אותם לאיפה שהיה נחוץ במהומה רבתי. את אמרת כמה דברים שאני יודעת שזה לא יום קרב וכן הלאה, מתי ידעת זאת מלחמה מעבר לכל ספק? אני חושבת שמשהו כמו חצי שעה, שעה אחרי שהיא התחילה. גם חדירת המטוסים הסורים, שהוא דבר מאוד חריג, ולא התקיימו בימי קרב, או לפחות למיטב זיכרוני, בטח לא מעל הלקה. והדבר השני, זה היה התיאורים של הטנקיסטים שישבו, שבעצם נלחמו על הקו. התיאורים שלהם, המסות, כמות התחמושת שהלכה ואזלה, כמות הפגיעות שהם קיבלו, הייתה, היא לא דמתה לשום דבר אחר שהכרנו. אז עם הידע הזה, כשמגיעים המילואימניקים למחנה ירדן, את יודעת את מה שסיפרת לי עכשיו, והם לא יודעים, זה מה שהרגש... הם לא יודעים, ואני לא דיברתי על זה, כי אף אחד לא שאל אותי ולא היה לי זמן לדבר. היו לי שאלות להקריא וטפסים למלא, ולהחתים אותם, ולשלוח אותם למקומות להצטייד בציוד הצבאי, וזה זה הסתיים. הכל גם היה כל כך לחוץ, וכל כך כמו סיר לחץ שכל פעם דוחסים אותו קצת יותר פנימה, ואתה רק איזשהו בורג במערכת שמנסה ללכת למקום שלך ולהפיק איזושהי תועלת. החזרה לפילון שהסיע אתכם אותו בחור היא ביום שלישי או ביום רביעי? לדעתי ביום שני. ביום שני. כבר למחרת ביום שני, כי הוא אמר שזה מה שהוא זוכר, אבל זה היה די בהתחלה. עכשיו, אנחנו מהר מאוד הבנו, סליחה, רגע. באחת הפעמים שהגיעו ידיעות על מי פצוע ומי נהרג, שמעתי ככה מאחוריי, אפילו לא ראיתי, שנמרוד כוכבי, החבר של רותי, נפצע קשה ומאושפז ברמב״ם. להערכתי היא שמעה את זה בדיוק בזמן שאני שמעתי, ולא הספקתי אפילו להגיד אף מילה, תהיו בשקט, דברו בשקט או משהו. אני חושבת שאז גם נודע לי שבן שוהם וישראלי נהרגו, ובני קצין, באותו יום שני בפילון. המכה הייתה מאוד קשה, רותי מיד אספה את עצמה ואמרה לי, אני נוסעת לרמב״ם, וזאת הייתה הפעם האחרונה שראיתי אותה עד לאחרי המלחמה, ואנחנו הבנו, אורית מחקוק, טל מחקוק, וגילה, חברה שלי מכפר סולד, ששירתה בגדוד 53, שאין לנו מה לחפש בפילון, ועדיף שאנחנו נתרוצץ בבתי החולים, ונבקר חיילים של 188, פצועים של 188, ולפחות נלקט מידע, או נשתמש בזה להעביר, ליצור איזה קשר עם המשפחות של מי שיהיה מעוניין לעזור, כי כל הדבר הזה בעצם לא היה מנוהל. אף אחד לא ריכז את ה... אם את יכולה לתת את השמות של הבנות, עם שני משפחת המשפחתן אז והיום, ככה... אוקיי. אז טל שחם מחקוק, היום היא טל כהן. אורית אליאש מחקוק, היום היא אורית קולט. היא התחתנה עם סגן... קצין השלישות. כן, קצין השלישות. וגילה ברנגולה מקיבוץ כפר סולד, היום בוסיאן, מתגוררת בכפר סבא. נסענו בטרמפים לבית חולים רוטשילד בחיפה, לרמב״ם, לפוריה, לזיו בצפת. רגע, סליחה, מי זה נסענו? מי שלח אתכם? אף אחד לא שלח אותנו. בנות כמות? אנחנו החלטנו ששם אנחנו נחוצות.
ואיכשהו... החלטנו טל, אורית. טל, אורית, גילה, נכון, נכון, נכון. ידענו שבפילון אין לנו מה לעשות, ואף אחד לא מתייחס, או אנחנו לא משרתות או, או עושות איזשהו תפקיד צבאי, אז לפחות נעשה משהו מועיל. ולא שהיה לנו איזה איש קשר לדווח לו מי נמצא איפה, אבל עשינו את זה בשבילנו, וגם במסגרת זה שאנחנו חיילות בצבא וצריכות לעשות עם עצמנו משהו. ונסענו פחות או יותר בזוגות, כי לא היה נעים לנסוע לבד בטרמפים, מה גם שתמיד חזרנו מאוחר, ולחקוק לא הייתה תחבורה ציבורית 24 שעות ביממה, ונסענו פשוט בטרמפים, גם כי אנשים היו מאוד נדיבים במה שקשור לחיילים ולצבא באותה תקופה. ובאחת הנסיעות שלי עם גילה זה היה לבית חולים פוריה, אגב, היינו נכנסות לבתי חולים, כאילו אנחנו בעלות תפקיד מטעם החטיבה, ובאנו לאתר פצועים מ-188, וזאת הייתה הדרך שלנו לקבל איזשהו מידע מהצוות הרפואי, שלא היה אמור למסור לנו מידע. פגשנו קצין בשם בועז תמיר, מגדוד 53, שאושפז בפוריה בגלל פגיעה בעיניים. והוא אמר שגם המשקפיים שלו נפגעו במהלך הפציעה. הוא לא רוצה להדאיג את המשפחה, את ההורים, ולכן הוא שאל אם יש אפשרות שאנחנו נדאג להביא לו את המשקפיים הרזרביות מהארון בחדר שלו בגדוד 53 בעלקה. ברמת הגולן. עכשיו, לבנות היה איסור להגיע לרמת הגולן בימים האלה, אבל גילה ואני, שהיינו חיילות מאוד מסורות, ודי סבוניות, אבל המצב, האווירה הייתה באותה תקופה שאתה עושה את מה שאתה צריך לעשות, או אתה נמצא איפה שאתה מועיל, ולא, כאילו היה אף אחד שיגיד לך איפה אתה צריך להימצא או מה אתה צריך לעשות. ובבוקר נעמדנו בצומת מחניים, במדים כמובן, גילה ואני, את כל הדברים הכי פרועים אפשר היה לעשות עם גילה באותה תקופה, ופחדנו לעצור טרמפים צבאיים, כי לחיילות אסור היה לעלות לרמת הגולן, ולא רצינו לסבך אף אחד, וגם לא רצינו שמשטרה צבאית תתפוס אותנו על איזה רכב צבאי שיעלה אותנו לרמת הגולן. לא יודעת. משטרה צבאית זה מה שהיה לה בראש, שההנדסה מתפלחת לרמת הגולן. ברור, ברור, מה יותר מזה. בקיצור, את הרכבים הצבאיים שעברו נפנפנו, ואז עצר לידינו טנדר, אדום של דואר ישראל, ושאל חיילות לאן אתן צריכות להגיע, ואמרנו לאלקה, אמרת, אוקיי, תקפצו מאחורה עם עסקים של הדואר, ואנחנו ישבנו ותרחשנו איך מישהו יעצור באיזה מחסום או משהו, ויגלו אותנו מתפלחות לרמת הגולן, מה שלא קרה כמובן. הגענו למפקדת החטיבה, הנהנו לשינגימל, כאילו אנחנו ממש מתבקשות להיכנס לבסיס, ואחד הדברים היותר קשים שראיתי באותו יום, זה היה שנכנסנו לחטיבה, קפצתי למגורי הבנות, אולי להצטייד במשהו ש... והסתבר לתדהמתנו שחיילי מילואים שעברו או גרים בבסיס עדיין, פשוט בזזו את כל הציוד שאפשר היה לקחת, ואת מגורי הבנות, לאחר מעשה, סגרו בקרשים כמו נגד ביזה בתרבויות אחרות לגמרי. הלכנו לגדוד 53, לפי ההוראות של בועז, הגענו לארון, מצאנו את המשקפיים, שמחות וגאות, ירדנו מרמת הגולן, ולא פצינו פה. למחרת נסעתי לפוריה, נתתי לבועז את המשקפיים, בועז ההמום והמופתע, ושאלתי אם הוא בכל זאת רוצה להודיע למשפחה או משהו, והוא העדיף שלא, ואחר כך הסתבר לי שאני בעצם סייעתי לו לברוח מבית החולים. כל אותו זמן המשפחה שלו לא ידע שהוא פצוע? אני לא חקרתי, אבל הרבה מאוד חיילים ביקשו לא להודיע למשפחה. חלקם ביקשו ליווי לטלפון הציבורי במחלקה כדי להתקשר הביתה. אבל הם לא רצו שמישהו אחר יודיע, כי הם ידעו שיכול להיות שיפרשו את זה כאילו הפציעה מאוד חמורה, והם לא יכולים לדבר בעצמם. אני זוכרת הרבה הורים בכניסות לבתי החולים.
נואשים, דואגים, שואלים, מנסים לקבל מידע על היקרים שלהם, והמהומה הייתה רבה. אם יש משהו שלא זכינו להגיע אליו, זה לאיזה מידע אמין, על מה קורה. באותו זמן גם התחילה להתגנב שמועה, שמפרקים את חטיבה 188 בגלל ריבוי החללים והפצועים, וכנראה יורידו אותה ממצבת הכוחות של צהל. לימים נודע לי ששמוליק קצין השלישות וצוריך קצין הקשר, שמוליק בן משה בדיוק, משה צוריך קצין המודיעין, ואולי גם קצין הקשר, אני לא זוכרת, נלחמו בחירוף נפש לשימור חטיבה 188 והקמתה מחדש. אחרי המלחמה גם הוסיפו גדוד נוסף, בנוסף לגדוד 53 וגדוד 74, בנו גדוד נוסף, גדוד 71, שמי שפיקד עליו היה יוני נתניהו. וטל, בת כיתה שלי מחקוק, הייתה פקידת הלשכה של יוני אחרי המלחמה. אחרי בערך... הבחור עם המשקפיים, אמרת, ברח מבית החולים? חזר לקוח, כן, חזר ללחימה. אני לא יודעת מתי בדיוק, אבל הוא לא השתחרר, הוא לא קיבל מכתב שחרור, הוא פשוט באחד הביקורים של הג'יפים שהגיעו, הוא עלה על אחד מהם וחזר ללחימה ברמת הגולן. אני יודעת שהרבה קצינים פונו לטיפול ו... חזרו חזרה להילחם. תחושת האחריות הייתה מאוד גבוהה, תחושת האסון הייתה מאוד כבדה, והשילוב של שני הדברים האלה זה היה, אם אני לא אעשה את זה, לא נשאר מי שיעשה. זאת הייתה התחושה. ידעת מה המצב של חוקוק מבחינת נפגעים בשלבים הראשונים? השלבים הראשונים לא, כי היינו חוזרות בערב מאוד מאוחר, אבל באחד הערבים שחזרנו, נודע לי שיורם, בן כיתה שלי, יורם נצר, נהרג בסיני. אולי הודיעו שהוא היה נעדר קודם, אני לא זוכרת בדיוק, אבל אני זוכרת שזה מאוד טלטל אותי, כי עם החללים של 188, היו אנשים מוכרים והכאב היה גדול, פה היה היכרות, הייתה היכרות אישית של בן כיתה שהכרתי מכיתה ד', וזה ממש שבר את הלב. היו נפגעים לפני יורם בחקוק במלחמות ישראל? לא שאני יודעת. הוא החלל הראשון של חקוק? אני חושבת שכן, אבל אני אחטא לאמת, כי אולי בהקמת היישוב או המדינה, או יכול להיות שהיו נופלים נוספים, אבל שוב, יורם היה הנגיעה האישית, המשפחתית, הכי קרובה שאני חוויתי. אז אני הדסה, מלחמת יום כיפור שירתתי בחטיבה 188. ולאחרונה פנה אליי יאיר קידן, שמתעד את החוויות והזיכרונות של מי ששירתו במלחמת יום כיפור, וחשוב היה לו לדבריו לתעד את הזיכרונות והחוויות של הבנות, של החיילות, שאיכשהו נשארו מחוץ לפריים לאורך השנים. אני לא הרגשתי בטוחה להתראיין. אני לא יודעת אם החוויות שלי או הזיכרונות שלי באמת יכולים לעניין מישהו. אני לא בטוחה גם בדיוק ההיסטורי של הדברים שאני אומרת. אני לא נוקבת בשם אם אני לא בטוחה בו. התקופה הזאת קצת רחוקה וקצת מעומעמת,
אבל היא מאוד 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 חשובה, אני חושבת, לזיכרון הקולקטיבי של מי שחי פה ונולד פה, של מי שמשרת בצבא גם היום וגם בשנים הבאות, של מי שחווה את השבר באמון, בהנהגה, בפיקוד, במקבלי ההחלטות, במי שלמד להסתמך על החייל הפשוט, הקטן בשטח, שאומן לעשות את מה שהוא עושה ויודע לעשות את מה שהוא עושה, וזה מה שהוא עושה הכי טוב. יחד עם זה אני חייבת לציין שאני לא הרגשתי בשום שלב שבלמתי בגופי את הסורים, או שתרמתי כהוא זה לחוסנה או למעמדה של ישראל. יחד עם זאת אני חושבת שהתפקיד של הבנות הוא מאוד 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 משמעותי. אני חושבת שהוא תורם לכל אחת יכולות שהיא לא ידעה שקיימות בה. אני חושבת שזה עושה את החיים הצבאיים יותר שלמים ויותר נכונים, גם ברמת התפקוד וגם ברמת המהות והחיים החברתיים. לצערי, באמת אף אחד לא טרח לתעד אותנו אחרי המלחמה, אף אחד לא טרח להתייחס אלינו במהלך המלחמה. כזכור, פינו את הבנות מרמת הגולן, שמענו באיזשהו שלב שכנראה גם מפנים יישובים ואזרחים מרמת הגולן. לא שזה הוסיף לנו לביטחון משהו, אבל זה רק חידד את החומרה של של המצב. ואנחנו ידענו, אני אדבר בשם עצמי, אני ידעתי שאנחנו כעם, או כמה שזה נשמע בומבסטי, יכולים לסמוך על הכוחות שלנו ברמת הגולן, שבאמת ידעו לעשות את מה שהם עושים. זה נכון שהנסיבות הפתיעו, אבל יש גבול להפתעה, ויש את עוצמת התפקוד שעליו הם התאמנו בכל הימים שקדמו למלחמה. אני מוכרחה לציין שבין כל שמות הנפגעים שאני שמעתי במהלך המלחמה, אחד האנשים שממש ממש נגעו לליבי הייתה נפילתו של יוסי ספיר, שהיה קצין המבצעים של גדוד 53. בחור חיוני, מצחיק במידה בלתי רגילה. בכל סיטואציה, בכל דבר, ראה את הצד המשעשע של הדברים, ואני לא אגזים אם אני אומר שהוא היה אהוב על כולם. מאוחר יותר נודע לי שגם אח שלו נהרג במלחמה, נדמה לי שבחזית הדרום, רק מעצים את עוצמת הטרגדיה. הקצין השני, מהמבצעים של, קצין המבצעים של 188, שרגע איבלר, יצא לחופשת חתונה ביום שישי של ערב יום כיפור. להערכתי זאת הייתה רגילה או אפילו שבועיים, אבל זו הייתה חופשה לצורך חתונה. כשקציני החטיבה כמובן מוזמנים לחתונה שלו, שהייתה אמורה להתקיים איפשהו באזור הצפון עם החברה שלו מקריית טבעון. אני זוכרת שקיבלתי את הרשימה של הקצינים שאני צריכה להזעיק מהבית ביום שישי, ביניהם היה שרגא איבלר, וכשהבהרתי לו שהוא צריך לחזור לחטיבה בגלל רמת כוננות גבוהה, הוא אמר, אבל אני לא, זה לא חופשה רגולה, זה חופשת חתונה. אני לא יצאתי לסוף שבוע הביתה ואמרתי, זה לא משנה. אתה נמצא ברשימה ואתה מתבקש לחזור לחטיבה. כששמעתי שהוא נהרג, באמת חשך עליי עולמי, כי כאילו במידה מסוימת הייתה לי יד בזה שהוא אכן הגיע לחזית לפני שהוא הספיק אפילו להתחתן. אין לי דרך לתאר את שני העולמות שנפערו בתקופה הזאת שלפני המלחמה, לבין העולם שחזרנו אליו אחרי המלחמה. הקלות הדעת
וההנאה שהייתה לנו מהשירות הצבאי, היכולת שלנו לייצר איזושהי קהילה חברתית, לתמוך בזה שבנות חייבות לשרת, כי זה באמת גורם להם לצמוח במידה רבה, לקבל משמעת, לפתח את הרבה פעמים גם את התושייה, כי אפשר לפרש פקודה בכל מיני צורות. לבין התקופה שחווינו אחרי המלחמה, גם שצמרת הפיקוד נהרגה, גם שמרבית החיילים והקצינים של הלוחמים נפצעו או נהרגו, הבסיס הנטוש, לא היו לנו מיטות במגורי הבנות, לא היו מיטות. הביאו מזרונים, פרסו אותם על הרצפה, כל אחת מהבנות קיבלה איזה 2 או 3 סמיכות צבאיות, וזה היה בתחילתו של החורף, והיה כל כך קר, שאני ואחת הבנות, אני לא זוכרת אפילו מי, החלטנו לאחד את המזרונים, כדי שיהיו לנו ביחד 6 סמיכות להניח על עצמנו. רק בואי נעשה סדר מבחינת הזמנים. כמה זמן מפרוץ המלחמה שחזרתם ואיך חזרתם? אוקיי. בערך 3 שבועות אחרי פרוץ המלחמה. אחרי הפסקת האש. אחרי הפסקת האש, הגיע טלפון למזכירות חקוק, ונאמר לנו שאני, אורית וטל, צריכות לחזור למפקדת החטיבה, כי חוזרים לתפקד כרגיל, ואני לא ממש זוכרת, לא קבלת פנים, ולא אם מישהו דיבר איתנו, אני זוכרת שהגעתי לבסיס, ונאמר לי שאני צריכה ללכת ללשכה, אבל לא היה לי למי ללכת ללשכה, לא היה לי עם מי ללכת ללשכה. רותי, שעם פציעתו של נמרוד כוכבי החבר שלה, נסעה לחיפה, נשארה שם, ישבה 7 עם פטירתו, ולא הסכימה בשום אופן לחזור לשירות צבאי, הייתה מדוקת ברמות שאין לתאר, אבל אפשר להבין. והדבר האחרון שעניין אותה זה היה לחזור לשירות, כי צריך אותה בלשכה. מה המצאת בלשכה שחזרת? לא הרבה. הלשכה הייתה סוג של לשכת, מין משרדי רפאים, רוב הציוד לא היה שם, חשמל לא היה, היה גנרטור שסיפק כמה נורות גרלנדה של כמה נורות חשמל שעלו וירדו לפי צריכת החשמל במקומות אחרים. מרכזיית הטלפון לא הייתה. התקינו, חיל הקשר התקין טלפון מחוללים שהיה צריך לעמול קשה בשביל להשיג קשר עם מי שכבר אפשר היה לתקשר. כי בעצם הכוחות של 188 כולל הפיקוד היו בקו. והקו היה בעומק השטח. כך שלא בדיוק הבנתי את התפקיד שלי, מה אני אמורה לעשות בלשכה. חוץ מלשבת ולבכות, שזה היה בערך העיסוק המרכזי שלנו הבנות, כי התחילו להגיע ידיעות הרבה יותר מבוססות על נפילתם של חיילים שהכרנו. פתאום אתה תופס את עוצמת האבדון. או החורבן, אפשר להגיד. וזה בעצם מה שמעסיק אותך, לא שום דבר אחר. עכשיו, כדי להוכיח לי שאני עדיין משרתת בצבא... רגע, תחושת האובדן הזאת שאת מדברת אליה היא למרות או בגלל שאת עכשיו יושבת בלשכת הרפאים הזאת, כמו שאת כותבת? לא, אני חושבת שהייתי חווה אותה באותה מידה, למשל, אם הייתי בחקוק, כי כולם הכירו את יורם, וכולם הכירו את המשפחה של יורם. קיבוץ חקוק הוא קיבוץ מאוד קטן, הוא משפחה מאוד מלוכדת וחמה. והשבר היה גדול. מעבר לעובדה שחיילים נקברו בקבורה זמנית, לא היו לוויות, לא ישבו 7, לא פקדו בתים של משפחות שכולות. הכל היה באיזה מין כאוס כזה של נקלענו לאיזושהי סיטואציה שאנחנו לא בדיוק יודעים עוד מה לעשות איתה, אז כולם תעשו את התפקיד שלכם, אבל התפקיד גם לא היה ברור. כאילו, ישבתי בלשכה ולא היו לי מפקדים. מי אומר לך מה לעשות שלי? אף אחד לא אומר לי מה לעשות, אין מה לעשות. אם אין חשמל ואין קומקום להרתיח מים, אני יושבת ובוכה. מסדרת קלסרים, מנסה לטטות או לסדר את המקום שאפשר יהיה לקבץ כמה כיסאות, שאפשר יהיה לקיים איזושהי ישיבה אם וכאשר
מישהו יבוא ללשכה. ומדי פעם היה מגיע איזה נהג והיה אומר לי, המחת מסר שככה וככה, עכשיו מי זה המחת? דמות וירטואלית בשם עמוס קץ. אוקיי, מי זה הסמחת? איזושהי דמות וירטואלית בשם שמחה אפלבוים. כשהם הגיעו ללשכה וקצת הכרנו אחד את השני, הסתבר שעמוס קץ הוא איזושהי אושייה פיקודית ידועה, אבל סליחה, אנטיפט לא קטן. לא ממש, אני לא חושבת שהוא זכר אפילו איך קוראים לי. הוא פשוט היה נכנס, נוהם משהו וממלא את התפקיד שלו. שמחה אפלבוים לאומתו היה איש מבוגר, עול ימים, פנים חייכניות, עיניים טובות, מקיבוץ נצר סירני, שבעצם התנדב למלחמה הזאת כי הוא כבר היה מעל הגיל, מעל גיל גיוס למילואים. הוא איזן את את החוסר נוכחות של עמוס קץ בהתעניינות בשלומי, בלענות לשאלות. בימים שהוא חזר מהבית הוא הביא חפיסת שוקולד לבנות. איך אני אגיד, היה סוג של מחיי נפשות. עכשיו, אני כל הימים האלה הייתי לבד בלשכה. בתקופה מאוד ארוכה, רותי סרבה לחזור לשירות סדיר ברמת הגולן, והתמודדה עם האבל שלה בבית, ואני הייתי מאוד לבד. לא שקרסתי תחת עומס העבודה, אבל זה היה מאוד קשה נפשית להיות לבד בתקופה הזאת. וכל תכנוני שהיא תחזור ללשכה נתקלו בסירוב מוחלט. אורית וטל גם חזרו יחד איתך? אורית וטל חזרו, אורית יצאה לקורס קצינות באיזשהו שלב. טל, שהייתה בשלישות וסיפרה לי אחר כך שבעצם מה שהיא עשתה אחרי המלחמה היה למיין דברי דואר שהגיעו לחיילים, לפי שתי קטגוריות חיילים שנהרגו וצריך להחזיר את דברי הדואר הביתה לשולח, וחיילים שמשרתים לאתר אותם איפה הם נמצאים כרגע, או בבית חולים או ברמת הגולן, על מנת להעביר להם את דברי הדואר. ושזה היה מאוד מאוד קשה, כי בעצם הם ראו שחור על גבי לבן את רשימת הנופלים. וזה היה, איך אני אגיד, קשה להכיל. באחד הימים הגיעה הוראה כנראה מהשלישות. רק שנייה, הדס, העניין הזה של המכתבים חי או לא חי, היה גם איסוף חפצים אישיים מהארוניות? כן, זה היה חדר נפרד בשלישות, כאילו חדר אחד היה חלוקה של דברי דואר, חדר שני בשלישות היה איסוף חפצים של חיילים שנהרגו, או שהציוד שלהם ננטש באיזשהו מקום, או שאפשר לזהות אותו שהוא שלהם. ומי השתתף בזה? מי היה אחראי על זה? אני לא יודעת, אני רק יודעת שזה היה באחד המשרדים של השלישות. אני הייתי די מנותקת בלשכה. די מנותקת ודי מבודדת, מה שעשה את החיים עוד יותר קשים, אבל היינו נפגשים בשעות של אחרי. אני חושבת שגם הנחיצות שלי בלשכה לא הייתה כל כך מוחשית, כי כשהיה צריך משהו, היו שולחים את אחד הנהגים, פיזית, לחטיבה, להביא את זה, לגמור את זה, לסגור את זה, לשאול תהו, לא הסתמכו על קשר טלפוני רעוע שהיה אז. אני מניחה שאולי גם בקווים, איפה שהם היו, לא בדיוק היה טלפון, הייתה רשת קשר, אבל לא היה מכשיר קשר בלשכה. כמו בתקופות קדומות, קשר אלה די רצים. כן, חזרנו אחורה. בהרבה מובנים חזרנו אחורה. הגיעה הוראה מהשלישות, שאם רותי לא תחזור לשירות, היא תוכרז כעריקה או נפקדת או מה שבא קודם, ויש סיכוי שהיא תשפט ותלך לכלא. הוראה הגיעה למי? לקשלח או אלייך? אני יודעת שהיא הגיעה אליי, אני לא יודעת על ידי מי. ואז התקשרתי לרותי פעם נוספת, ואמרתי לה שהאופציה היא לשבת איתי בלשכה, או לשבת לבד בכלא.
ורודי, שבסך הכל מבחינה אישית היא בחורה צייתנית, ארזה את מעט מטלטליה והגיעה ללשכה. ואז באמת התחיל השוני הגדול, שאני הרגשתי שיש לי על מי להישען, והיא הרגישה שאני מסוגלת לנחם אותה. למזלנו לא היינו צריכות לתפקד ברמה גבוהה, כי שוב, כמו שאמרתי, לא נדרשנו לזה יותר מדי, לא הייתה הרבה עבודה. עם התגברות החורף, הוחלט להעתיק זמנית את מפקדת חטיבה 188 לבוקעתה. גם סוג של מבנים ארעיים, עם מחנה פרטאץ' אי שם בשלג הרמת גולני. זה חורף ספציפי מיוחד מאוד וקשה מאוד. חורף קשה, מושלג, לא היה לנו ציוד מתאים. עד כדי כך שקצינת התש כנראה אפשרה לנו ללבוש בגדים אזרחיים, כי לא היו לנו מספיק בגדים צבאיים חמים. הדבר היחידי שהעיד על בוקעתה כמחנה צבאי היה הצביעה הזריזה שלנו, ואני אומרת שלנו כי גם אנחנו צבענו, את החביות בשחור ירוק ואת אבני המדרכה בלבן. באחד הביקורים הבלתי צפויים של המח"ט, רותי סיפרה לי שהוא פגש אותה בלשכה, ואני לא יודעת איזה חילופי דברים היו ביניהם, והוא אמר להם או את או אני. ואז היא אמרה לו אתה, ויצאה מהלשכה. אני לא זוכרת את זה. רותי נקלטה על ידי אבנר לנדאו, שלדעתי היה אז קצינה אגם, אם אני לא טועה. בכל אופן, כנראה ששם נפרדו דרכנו, לפחות בתקופה שמפקדת החטיבה הייתה בבוקעתה. החורף היה קשה, השלג היה גבוה, המים בברזים קפאו בצינורות, לכן להתקלח לא יכולנו, מפעם לפעם היו מקפיצים אותנו לאיזה קיבוץ, אין זיוון או משהו דומה כדי שנוכל להתקלח, בתורנות כמובן, כדי לא לנטוש את הבסיס. הקימו לנו שירותים שדה במעלה הגבעה, כדי שנוכל לגשת לעשות את הצרכים גם בתנאים שאין מים. כמובן שהשלג היה כל כך גבוה שאף אחת לא השתמשה בשירותים האלה, אנחנו במקום זה גילינו את השיטה של פחית חמוצים ריקה שאפשר להחזיק בתוך החדר החם ולרוקן אותה בתורנות בשעות הבוקר. שוב, לא היה קל, האווירה הייתה מאוד קשה. לא הייתה הרבה עבודה, אז החיים החברתיים פיצו במידה רבה על ההימצאות שלנו שם. באותה תקופה התחיל קשר חברי עם קצין מגדוד 53, והנהג, מעודה, הנהג של עמוס קץ, היה מעביר מכתבים בינינו, שזה בעצם הייתה נקודת האור היחידה בתקופה הזאת. הנהג של עמוס קץ היום ולשעבר נהגו של בן שוהם. כן, כן, שלום מעודה עם הג'יפ או הקרמל דוקס. עם הקלטת של רוזה רוזה רוזה. רוזה בלוב אינסופי. כן. שוב, לצערי, אני באמת שלא זוכרת הרבה פרטים מהתקופה הזאת. כל מה שעניין אותי היה להשתחרר, אבל ידעתי שזה יקרה רק בקיץ. באיזשהו שלב חזרנו לאלקה, למשרדים באלקה, ניסינו לתפקד כרגיל, סוג של החיים חזרו למסלולם, שום דבר לא חזר למסלולו, כי למיטב זיכרוני באותה תקופה התחילו הלוויות של חללי 188 ושל הצבא בכלל. ושוב... הבאה לקבורה סופית. כן, עם שבעה, עם ניחומי אבלים, עם התרוצצות של כל מיני קצינים מבית אחד למשנהו. עם סיפורים שהתחילו לצאת, מה החיילים שמעו, איך זה נהרג, ליקוט של מידע ואינפורמציה, וזה היה
כל כך קשה, שאני זוכרת שאני פשוט ניתקתי את עצמי מהעניין הזה. אני אפילו עד היום לא זוכרת בבירור את נסיבות נפילתו של יורם נצר בן הכיתה שלי. גם אם ידעתי, קרוב לוודאי ששכחתי. הרבה פרטים, איך אני אגיד, נסגרה עליהם הדלת. ואם לא הייתי מכירה בחשיבות של לדבר על זה ולהשאיר איזשהו חותם או איזשהו זיכרון או איזשהו לקח אחרינו, לא הייתי נעתרת לקיים את הרעיון הזה. אני חושבת שהחשיבות שלו הוא בגודל האירוע, שרק שככל שמתרחקים ממנו מצליחים להבין כמה הוא השפיע ובאיזה רמות הוא השפיע על כל אחד שחי באותה תקופה, גם אם הוא לא היה לוחם. אני חושבת שאנחנו נאבקים על הקיום שלנו יום יום שעה שעה פה, עד היום. ואם יש משהו קטן שאני יכולה לתרום, זה ללמוד מההיסטוריה הקטנה שלי. אז תודה רבה על ההזדמנות שניתנה לי. אנחנו עוד ממשיכים. שחרור. שחרור זה תמיד דבר טוב. אני הייתי במחזור גיוס בנות ששירת 20 חודש. תוך כדי המלחמה או אחרי המלחמה הבינו שצריך להחזיק את הבנות עוד 4 חודשים. העריכו את השירות של הבנות ל-24 חודש, זה שנתיים. ורותי לדאבונה נתקעה בצד השני של המתרס והתווספו לה עוד 4 חודשים לשרת. וגם ככה היא לא הפסיקה לקונן על זה שאני משתחררת לפניה ומה היא תעשה בלעדיי. ואיכשהו כשהמציאות מגיעה אז כולנו מסתדרים. אני חזרתי לקיבוץ חקוק. לפני, כאילו בסוף י' ב' התקבלנו לחברות והיה לי ברור שאני חוזרת להמשך חיי בחקוק. באותה תקופה חקוק הייתה במצב, בוא נאמר כלכלי לא מזהיר, ונדרשנו כבוגרי צבא לתת שנה בסוג של עבודה נדרשת בקיבוץ. אני לצערי נבחרתי לעבוד בחדר אוכל, לרכז את הצוות שעובד בחדר אוכל, טרם היות הגשה עצמית, כך שהיינו צריכים לטייל 3 פעמים ביום עם עגלה ולשאול מה אתה רוצה ולענות 4 פעמים על מה יש היום ואיך נראית הביצה הקשה ואיך נראית הביצה הרכה וכל מיני שאלות כאלה שהיו מאוד מתישות. עם צוות של מתנדבים, כי אף אחד מבני הקיבוץ לא הסכים לעבוד בחדר אוכל, שהתחלפו בכל הצורות וכל השפות וכל פעם מחדש היה צריך להדריך אותם. במידה רבה זה מפגש אמיתי עם האנשים שאתה חי איתם ועד היום ראית רק צדדים אחרים שלהם. עבדתי שנה וכשנשאלתי מה אני רוצה לעשות אחר כך אמרו לי מה שתבקשי. ביקשתי לעבוד בנוי. ככה, עם עצמי והצמחים והפרחים, וכמובן שזה מה שהובטח לי. וכשהעברתי את התפקיד בחדר אוכל, הוסמכתי לעשות חפיפה עם הנויניקית של חקוק, ואיזה דשאים לכסח, ומה צריך לעשות איפה. והקריירה שלי נמשכה בערך 3 שבועות בנוי. אז באו והודיעו לי שהמטפלת של שכבת נעורים יצאה לחופשת לידה, ובמקום ללדת תינוק אחד ולהיעדר 3 חודשים, היא ילדה תאומים ולכן היא תיעדר חצי שנה, ואין את מי להכניס לתפקיד לחצי שנה. ובחצי קורה, חצי הסכמה, הסכמתי לקבל את התפקיד. אנחנו חייבים לציין להיסטוריה. תחת מחאה. נודע שיש תאומים, כי לא היה אולטרסאונד לדעת. לא, אבל אני מניחה שהיו מספיק דרכים לדעת. עדיין, אני לא... אוקיי. זה צד שלישי. אבל עכשיו את חייבת ללכת להחליף אותה. אני חייבת ללכת להחליף אותה, וכיוון שמאוד הכרתי את הנוער בשכפת נעורים, ומאוד אהבתי והיה לי קשר טוב איתם, כי בתקופה מסוימת הייתי גם מדריכה של שכפת נעורים. אז פשוט הם קלטו אותי בתפקיד ועזרו לי לבצע אותו. והאמת שזה תרם לא מעט
למחשבה שלי, מה הלאה? המחשבות על העתיד, אוקיי, אני כבר ילדה גדולה ואני חברת קיבוץ, ואיך אני מתכוונת להמשיך את החיים שלי? אם שיחליטו בשבילי תמיד ויגידו לי מה התפקיד שלי, מה הייעוד שלי, מה מצפים ממני, או שאני באיזשהו מקום אוכל לקחת אחריות על החיים שלי ולהבין קודם כל מה באמת אני רוצה מעצמי ומה החיים בכלל. בכל השלב הזה, מהשחרור ועד שאת עכשיו מדריכת שכבה וכן הלאה, 188 נגמר, שום קשר, לא יודעת, לא שומעת, או יש איזשהו... 188 נגמר. הקשר היחיד היה רותי, שבאמת שמרה על קשר רציף ובא הרבה לביקור וסיפרה לי כמה קשה לה וכמה הקשר הזה. רותי לדעתי נשארה פקידת לשכה. רותי לדעתי חזרה ללשכה כשחזרנו מבוקעתה והתחילו לצוות את המשרדים בצורה קבועה, לא פרוביזורית בקווים וכאלה. אבל אני זוכרת שהקשר עם רותי היה מאוד משמעותי אז, כי היה לה מאוד קשה לגרור את ארבעה חודשים. ואיפה הבנות מהתלום מבירת טל ואורנים? טל השתחררה וחזרה לחקוק, היא התקבלה ללמוד באורנים, היא הייתה גננת במקצועה. אורית השתחררה מאוחר יותר כי היא יצאה לקורס קצינות. וכשהיא השתחררה והגיעה לחקוק, גם היא התקבלה ללימודים באורנים חינוך או משהו. רק אני נמנעתי ללכת ללימודים או לבקש לימודים, כי ידעתי שהמחיר הוא לחזור לחקוק למספר שנים, ושזה פשוט יקשור אותי ויחייב אותי, ועוד לא הייתי בטוחה שחקוק יהיה הבית שלי גם בהמשך חיי. אומרת, אני רציתי שתהיה לי אפשרות לבחור איפה אני מקימה את הבית שלי או איפה אני בונה אותו, לא בגלל הנסיבות. ואז החלטתי לבקש שנה חופש. הנסיבות גם עזרו לי מאוד להחליט, כי אני בן אדם שמחליט לאט. רותי השתחררה מהצבא והתחילה לעבוד באיסטה בבית הקרנות בחיפה. אורית התחתנה עם מוישלה והוא למד בטכניון בחיפה, היא התקבלה ללימודים באורנים והם חיו בחיפה בדירה של סבתא, בלי לשלם דמי שכירות, מה שהיה מאוד נוח. ואז אורית הציעה לי לבוא ולהתגורר איתם בחיפה, רותי הציעה לי לעבוד איתה באיסטה, כי המנהלת שלה נכנסה להיריון ויצאה לחופשת לידה, וככה יצאתי לשנת חופש בחיפה, שבמהלכה החלטתי שאני לא אחזור לחקוק. אני אעזוב את הקיבוץ ואני אצא לדרך חתחתים חדשה. ובתום השנה עזבתי את מטלטלי הצנועים, שכרתי דירה בחיפה, החלפתי עבודה שתהיה לי הכנסה טובה יותר ובטוחה יותר, וזה בעצם הפרק הבא של החיים שלי. את מתחתנת? בערך 4 או 5 שנים אחרי. האמת כשהפסקתי לעבוד באיסטה, רותי תמיד רצתה שנגור ביחד, שנזכור דירה ביחד. אבל אמרתי לה שאני לא מוכנה לגור עם מי שאני עובדת. אז רק אחרי שהפסקתי לעבוד באיסטה, באמת שכרנו דירה ביחד והמשכנו תקופה צמודה וסוערת אחת עם השנייה, כן. זהו, בערך. מה את יודעת על עודד ביום כיפור? נדמה לי קורס קצינים בבה"ד 1. קורס קצינים שהופסק? שהופסק לטובת... הם היו חניכים בקורס קצינים, ואז אספו אותם לאיזשהו כוח שירד לסיני. אבל לא התעניינתי אף פעם יותר מדי.
מה עוד את יודע על מה שסיפרת עכשיו? אני חושבת שכמעט את הכל, הוא שמע את זה בכמה נסיבות. גם בגלל ששלוש בנות מהכיתה שלי היו בחקוק, איכשהו תמיד עולה איזשהו קטע גם מתקופת השירות הצבאי. גם בגלל שאנחנו מקיימים את ההליכות בשביל ישראל ונפגשים אחת לחודש עם כולם או עם חלקם, ובאמת תהתה אחת הבנות משכבה צעירה יותר, איך הקשר בקבוצה צוקית כל כך חזק לאורך כל השנים. ולמה יש לזה קשר? אני חושבת שיש לזה קשר למלחמה שהראה בגיל המסוים הזה שאנחנו היינו, לנפילה של יורם. אני חושבת שהחוויה הכללית מאוד, מאוד חיברה בינינו. ואולי כי היינו רק 8 ילדים שסיימו בחג מחזור. עיסוקים סביבתיים, תומך חיים, הובי. כן, העיסוק המרכזי שלי, זאת אומרת, התחביבים של, תמיד עבודת יד, מלאכת יד, היה לה ככה מקום גדול בעיסוקים שלי ובאהבה שלי, יצירה ואומנות. לפני 15 שנה בערך, אחרי לבטים רבים, החלטתי לעזוב את מקום העבודה, שהיה ניהול משרד במפעל פלסטיק באפולה, ולהפוך את התחביב שלי לעיסוק מרכזי, ולמרות שאני יודעת לתפור ולמדתי צורפות, ואני גם סורגת וכל הדברים, נשאבתי לקטע של עיסת נייר, ופפר משה, והוא בעצם העיסוק המרכזי שלי היום. את יכולה לשים את התרנגול רגע על הכיסא שהמצלמה תראה אותה? בוודאי. כל הזמן. בבקשה. וזה פפר משה לגמרי. כן, וגם בשנים האחרונות כמובן שמחזור הוא גם כן עניין של דרך חיים. ובקטע של עיסת נייר. רגע, שנעשה סדר בדברים. הכיסא עם הכובע צילינדר. שני התרנגולים, הם כולם עיסות נייר? הם כולם עיסות נייר, זה נייר לגמרי. הכיסא, הבסיס שלו הוא עץ, ואני עבדתי עליו בעיסת נייר ותוספות. ומחזור ושמירת איכות הסביבה הם הדבר הבא שמוטל עלינו, כי כל היתר אנחנו מקבלים בחינם. אז אני מאוד מקווה שהמסר עובר. יש להדסה וייס עצמות שבורות? בוודאי, הדסה וייס. ממה? בצעירותה נמנעה מכל ספורט אפשרי, או מכל פעילות שכרוכה בלעזייה. אמנם היה לנו מורה שכיר להתעמלות בחקוק, שגרם לנו להשתתף בתחרויות ולצלוח את הכינרת, והוא באמת הביא אותנו למקומות, אז היה גם עוד הספורט, הדפנו כדורי ברזל, רצנו 60 מטר, כאילו, באמת הגענו לרמה מפוארת, אבל זה לא היה התחביב שלי. אחרי שילדתי את שני הילדים והרגשתי שאני מאבדת את הגזרה והמותניים, התחלתי לעשות קצת בספורט, חזרתי לשחייה, כי זה תמיד אהבתי, כי לא מזיעים ויוצאים מקולחים ולבושים, אפשר ללכת לעבודה ישר. ואחר כך התחלתי קצת לרוץ, ואז אמרו לי, למה שלא תקני אופניים, תרכבי ותוכלי לעשות טריאטלון. אז טריאטלון זה לא קצת לרוץ, טריאטלון זה הרבה לרוץ. זה הרבה לרוץ, וזה גם הענף שעושים אותו האחרון, כך שזה הדבר שהכי, הכי, הכי צריך להתאמן עליו. אבל מכיוון שעוד הייתי בחופשת לידה, וגידלתי שני ילדים ולא עבדתי, אז יכולתי להרשות לעצמי להתמסר לספורט. והטריאטלון הראשון שהשתתפתי היה בעין המפרץ. גם לא היו הרבה בנות בענף הזה, בגילאים שלי, אז איכשהו תמיד זכיתי בגביעים ובתארים, אבל האמת היא שהתחרות העיקרית הייתה תמיד, תמיד, תמיד מול עצמי ועם עצמי. השתמשתי באופני כביש משומשות, וכשהוחלט להעניק לי אופניים חדשות, כי אני ממש רצינית, אז הבעלים של החנות הזמינו אותי לרכיבה, והברקסים היו הפוכים ממה שהייתי רגילה, והוא אמר לי שאני אתרגל, אז כדי להראות לו שאני לא אתרגל, הצלחתי ללחות על הברקס באותה רכיבה, ולהתרסק אחר כבוד, לשבור את עצם הבריח. ולקח לי בערך 4-5 שנים לחזור לרכב, לא על כביש, רק באופני שטח, לא שזה פחות מסוכן, אבל אין את הסכנה של כלי הרכב.
יש טרקטורונים, יש אופנועים, יש מלא דברים אחרים, אבל לא מסעיות ודברים מהסוג הזה. ואז נפלתי, לא ברור איך, בדרך עפר, ושברתי את הכתף. וזה היה הרבה יותר קשה והרבה יותר טראומטי ומורכב, וכלל ניתוח, להכניס את הברזלים, ואחר כך ניתוח להוציא אותם, ולא עבדתי 9 חודשים, ופיזיותרפיה נוראית, קשה, עם הרבה הבטחות שהכתף שלי לא תחזור לטווח תנועה, ועוד כל מיני הצהרות כאלה, ואני הסבונית עשיתי את כל התרגילים, ואפילו הוספתי כל מיני, כולל שחייה, ו... יש לי את מה שאני צריכה מהיד שלי. באותה תקופה, כיוון שלא יכולתי כל כך לרכב או לא רציתי, התמקדתי בריצה, ובגיל 40 עשיתי את מרתון פיטסבורג בארצות הברית, עם עוד 2 חברות, שאחת התאמנה עם האמריקאית שם, ואני התאמנתי בארץ. וזהו, לטריאטלון לא חזרתי. אני עדיין רוכבת בשביל הכיף, שוחה בקיץ, ורצה למקרר. אבל צועדת, הרבה צועדת, כן. שאלה אחרונה, עם ההיבט הפוליטי, מדינת ישראל היום, 2021, צו 8 אזעקות, מה קורה? לעומת, או בהמשך, ליום כיפור שאנחנו זוכרים. אני חושבת ש... התקופה האחרונה, עם הזיכרונות, אני לא אגיד טראומה כי אני לא בן אדם מוסמך להשתמש במונחים האלה, אבל עם הזיכרונות שיש לכל אחד מאיתנו בגילנו, לימדו אותנו לפקפק, לימדו אותנו לשאול, לימדו אותנו לבחון את הדברים. ואני חושבת, אני לפחות, שככל שאני בוחנת את התקופה הזאת, ההיענות, האוטומטית שהייתה במלחמת יום כיפור, לא תחזור על עצמה. ממרומי גילי, לטוב ולרע, ממרומי גילי המופלג, אני מוכרחה לציין, שאם היום הייתי מקבלת פקודה, הייתי שואלת, הייתי מפקפקת, הייתי חושבת פעמיים. אני לא יודעת מה קורה לבני ה-18 שמקבלים פקודה כזאת. אני, כאימא לילדים, גם חינכתי את הילדים שלי לשאול ולפקפק, ולא לקבל כל דבר כראה וקדש, למרות שלצבא אין היגיון, ובצבא אתה עושה את מה שאומרים לך. אז אני חושבת שבאמת הרבה חיילים היום באים הביתה ופורקים את ההתלבטויות שלהם, מה שפעם לא היה מקובל בכלל, או נחשב איזה סוג של תבוסתנות. אבל אני חושבת שלמדנו. למדנו לפקפק ולמדנו לתת את הממד האישי בכל החלטה שאנחנו עושים, גם אם היא מונחתת עלינו מלמעלה, גם אחרי 4 מערכות בחירות שמביאות תמיד לאותה התוצאה, זה למה שיגרום לנו לקבל את התוצאה הזאת. יש לך מילה אחרונה לעניין של נשים שמדברות או תדברנה בהמשך הרעיונות? אני אישית חושבת שזה חשוב. אני מרגישה שגם נוח לנו היום לדבר על הדברים, נוח לנו לראות אותם היום, מה שאם קודם העדפנו לקבור אותם באיזשהו מקום. אני חושבת שרוח הדברים צריכה להיאמר. אני אעשה לך רגע פאוזה, אני אזכיר לצופים ולנו, שאני הגעתי אלייך דרך יהודה וגמן. נכון. יהודה וגמן מחטיבה 679 מתקשר אליי ואומר, יאי, יש 3 בנות מחוקוק, אתה מוכרח, הנה בשבת הם בשביל ישראל, נסע לראיין אותה, מאז עברו איזה חודשיים. כן. מכר. כן. וכמו שאת הראשונה שמתראיינת מתוך 3, בלי להזכיר שמות, לגבי אחת, היא אמרה שהיא לא מוכנה, עם השנייה אנחנו עוד לא יודעים, ולא זאת הנקודה. מה יש לך להגיד, לאו דווקא לטריומווירט החוקאי, אישה שרואה את הרעיון וחושבת עכשיו, אני מתראיינת או לא מתראיינת בצורה הזאת? אני חושבת שזה נכון להתראיין. אני חושבת שאת מדברת מתוך עצמך את הסיפור שלך, שראוי שישמע.
ראוי שיהיה לו מקום. ראוי שגם אם אף אחד לא יתעניין בו, את תגלי את העניין הזה בעצמך. כי זה חלק ממך, זה חלק ממי שאת היום. הדס, הרבה תודה. תודה רבה. ואני רוצה באמת להקדיש את סיפור הזיכרון שלי לחללי 188, לאלה שהכרתי ולאלה שפחות. תודה.